אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לגראונדד, ואנחנו לאט לאט חברים הולכים לחזור ולשחק בגראונדד. אני יודע שעבר הרבה מאוד זמן מאז הפרק האחרון, הסיבה היא פשוט צינמתי הרבה דברים אחרים, פשוט לא היה לי הרבה זמן, ועכשיו אני לאט לאט הולך לחזור למשחק הזה ואני הולך לשחק בו קצת יותר. אנחנו נעשה את הדבר שרציתי לעשות במשחק הזה בהתחלה ובעצם לבנות בסיס. אני חושב שרציתי לבנות אותו איפשהו פה בהמשך, והתחלתי פה לאסוף כל מיני מצרכים. יש לנו פה כל מיני דברים בתיבות והכל, אנחנו נגיע גם לזה. מה שאני רוצה בינתיים לעשות, דבר ראשון, יש לנו פה משימה, אם אתם רואים פה למעלה רשום kill soldier ant, וזה בעצם אנחנו צריכים להרוג כל מיני נמלים שהם נמלים לוחמות, ו הרגתי כבר 3 מתוך 4, בעצם זה המקום שהם נמצאים בו, זה ה-Abandoned Ant Hill, ושם בעצם הרגתי את כל השלושה האלה, אין שם יותר נמלים, והגעתי למצב שכבר פשוט לא ידעתי איפה זה נמצא, אז פשוט נכנסתי לאינטרנט ובדקתי, ואמרו לי שאיפה שהם נמצאים זה איפשהו באזור כאן, איפשהו כאן יש עוד אחד מהנמלים האלה. אז אני רוצה לגשת לשם. זה לא כל כך רחוק. אתם רואים, זה יחסית פה, אם אני אמשיך ישר אני אגיע. ובואו ניגש לשם ונראה מה אנחנו נמצא. אני רוצה פשוט לסיים את המשימה הזאת, ואז אני רוצה לחזור לבורגול ולראות איזה משימות יש והכל. יכול להיות שאולי יש קצת התקדמות בסיפור, אני לא יודע. אני ראיתי ש המשחק עבר הרבה מאוד אפדייטים, אז אני משער שאולי הם הוסיפו קצת המשך לסיפור או משהו כזה. אם לא, אז אנחנו פשוט רגע, אני טיפה הולך למקום נכון, למקום הלא נכון, צריך להמשיך כאן ישר. אז זהו, אז מה שאני אומר זה שאם אני לא אמצא עוד המשך לסיפור, אז אני פשוט אתחיל לבנות בסיס והכל, ואנחנו טיפה נשדרג את הגיר ונחקור עוד ועוד כל מיני מקומות וכאלה. אני אקח את הנשק הזה, כי הוא רמה 2, אז הוא קצת יותר טיפה יותר חזק. או. הנה, סולג'ר אנט חברים, הנה, הוא בא ותקף בעצמו. תקף בעצמו. או, hell yes, תמות, תמות, לא, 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 לא. תמות. לא, יש פה עוד אחד. צילו. לא, לא, לא. אל תהרוג אותי. אוי, שיט. זה עוד סולג'ר אנט. או, יש פה יותר מדי. לא, לא, חבר'ס. לא, לא. לא, יש פה יותר מדי. אני מעדיף ללכת הביתה. אני מעדיף ללכת הביתה. אני את המשימה שלי השלמתי, אני לא רוצה למות עכשיו. הם עדיין עדיין מאחוריי, אני לא רוצה להסתכל אחורה. אני לא רוצה להסתכל אחורה. מסתבר שהיה שם כמה, עוד 3 סולג'ר אנט. יש איזה מטורף. טוב, הם כבר לא בעקבותיי. הבחוצ'יק הזה, אני לא חושב שהוא יתקוף אותי. אם הייתי מרביץ לו, אז הוא היה תוקף. בואו ניקח את המשרום על הדרך. משרומס. אגב, אני רוצה כן, אני רוצה רגע טיפה לאכול קצת. מה אתה עושה? מה? מה אתה עושה? למה אתה עושה את זה? למה אתה מציק? למה אתה מציק? תגידי, למה? אני לא רוצה להרביץ לך, אתה חמוד מדי. ואם אתה לא תוקף אותי, אני לא רוצה לתקוף אותך. אלא אם כן אני אצטרך להרוג אותו מתישהו, אז אני ארוג. אבל בינתיים אני לא רוצה לעשות את זה. כאן אני יחסית בטוח ללכת, כי אני יודע שאין פה מפלצות. והאזור הזה זה אזור שבו אני רוצה לבנות את הבית. זה לא אזור כזה גדול, אני אצטרך אולי טיפה לשבור את הגראס כאן, את ה וטיפה לפנות מקום. אני צריך גם לבנות פלטפורמה שיחסית תהיה שטוחה, שלא יהיה לנו את כל מיני שקעים ברצפה וכאלה. אני רוצה שיהיה לי בסיס שיעמוד על מה זה? רגע, נלחצתי. אני יכול רגע ללכת לישון? ספאן פוינט, בואו נעשה סליפ רגע. יופי, בוקר טוב חברים. אז יש לנו קצת בעיית
אוכל ומים. מקווה שזה יפיל את הטיפת המים. הנה, זה יפיל את זה. No water filtration tablets needed. הנה, water filtration tablets, הוא אומר את זה. זאת אומרת, יש איזה משהו כזה. אני חושב שפשוט אני עדיין לא למדתי איך להכין את זה. כן, יכול להיות שאני פשוט עוד לא למדתי. טוב, לא נתעסק עם זה, בגלל שכבר שדיתי את הטיפה הזאת ואני נתתי כמה מכות וזה נפל ל... על הרצפה, אז זה בינתיים יספיק לי. בואו רגע נגיע ל... אני צריך את ה... לא, זה אני לא צריך, אני צריך דרי גראס. זה לא דרי גראס, אבל... בואו רגע ננסה לשבור את זה, אני רוצה רגע לראות מה זה נותן לי. הנה, וויד סטים. הנה, זה מה שהייתי צריך, חברים. Oh my goodness. אוקיי, עכשיו אני יודע מאיפה אני משיג את הדבר הזה. זה ממש שטויות היה שקוראים להם דנדליון. אתם רואים שכשאני מחזיק את זה עכשיו, זה נראה כמו עצים כאלה? אני אשים את זה איפשהו קרוב, לא רוצה לשים את זה יותר. שלום בחוצ'יק. מה, אתה שומר לי לבסיס? אוקיי, תשמור לבסיס. הכל תאכל לי פה איזה משהו. אני אזרוק את זה רגע כאן. למרות שאני חושב שאני אצטרך רגע לחקור את זה. נראה לי שאני צריך קודם כל לחקור את זה. איפה יש לנו לאב? איפשהו קרוב. בייס. מיסטריוס משין. פילד סטיישן. יש לנו פה... הנה זה כאן בערך. אני אגיע שנייה לשם, אני חושב שאני אצטרך לחקור את זה. אבל אוקיי, בואו ניכנס רגע קודם כל לכאן. בואו נעשה אנלייז, נשים את זה. נחקור את זה, ו... בואו נראה מה נקבל. רו סייאנס. אז סטורדי דור, סטים וול, ווינדוד סטים וול. אוקיי, אז אני לא חושב שזה מה שהייתי צריך. לא חושב שזה מה שהייתי צריך. בואו ננסה רגע להוריד אז את הדרי גראס. לא, תפסיק לתקוף אותי, זה הג'וקים האדומים האלה, אני פחות מפחד מהם, אבל... לא ממש רוצה להילחם בהם. אז הנה, אני כן יכול לבנות את זה עכשיו. אז למה זה לא הראה לי מקודם? אני סתם אכלתי תסביך עכשיו, כי הייתי בטוח שזה זה, וזה... אבל לא ראיתי שקיבלתי את זה בתור... כשחקרתי, זה פשוט נתן לי את הסטים... וול, ווינדוד סטים וול, וסטורדי דור. כל הדברים האלה הוא לא נתן לי. הוא ניסה לעשות עליי טריקים, אה? אוקיי. אני אזכור לו את זה. מה זה? מה עשיתי? לא יודע מה פתחתי. Escape to close. אני יוצא מזה. אין לי מושג. אוקיי, אז יש לנו התקדמות, חברים. יש לנו התקדמות. אני רוצה רגע לשבור עוד אחד מהדברים האלה. אני חושב שזה היה זה, לא? נראה לי שזה היה זה. זה מה זה נותן לי, הפאונדיישן הזה. אז זה סתם נותן לי פלנט פייבר, הוא פשוט נותן לי נראה לי קצת יותר. אוקיי, אז בואו נוריד איזה רגע. קדימה, טיפול. יופי. תראו כבר כמה יש לי. זה כבר אין לי מקום. אני אצא לבנות את המתקן שמחזיק לי את הדברים האלה. עכשיו רגע, אם אני עושה קראפט ואני עושה לדבר הזה קונסטרקט. הנה, סוף סוף חברים. טוב, אז אני חושב שאנחנו נתחיל אז לבנות קצת מהרצפה. אני לא אתעכב יותר מדי בדבר הזה, כי פשוט אין לי מספיק משאבים כרגע. אני רק רוצה לראות, אני יכול לשים את זה עד הגובה כזה. אני פשוט בודק עד איפה אני יכול לבנות את זה, כי
אני רוצה לבנות בסיס יחסית גדול, לא ממש גדול, כי פשוט קצת יותר קשה להשיג פה דברים. אני רק רוצה לראות את הגבולות, עד איפה אני יכול לבנות את זה. בינתיים אני רואה שזה פשוט, אני יכול לבנות את זה בכל מקום. שזה מגניב. הקטע הוא ש... רגע, אפשר לעשות גם רוטייט לזה. אני אתחיל עם האמצע. אני רוצה לבנות את זה יחסית גבוה, כי אם אני אבנה את זה ממש נמוך, אז כשאני אגיע לדברים שהם גבוהים, אז זה ייכנס לי לתוך ה... לתוך האדמה כאילו, ואני לא רוצה את זה, אז אני מעדיף שיהיה לי... בסיס שטיפה יהיה גבוה. אני לא אבנה את זה בגובה כזה, כן? כי זה יותר מדי. אבל בוא נגיד ש... אם אני ארצה להתפרס, זה יהיה חייב להיות יותר גדול מהאבן הזאת. משהו כזה נגיד. אז זה כמעט עד המקסימום. זאת אומרת, אם אני בא לכאן... בוא נעשה רגע טיפה רוטייט. לא, זה לא טוב, זה לא טוב. בואו נעשה קונסטרקט. מזל שזה נותן לי לבטל את זה. פה נבנה את זה בערך בגובה כזה. טוב, בואו נעשה בגובה כזה. אוקיי. עכשיו, איך אני בונה את זה? בואו נעשה E. בום! נייס. בוא נראה איך זה נראה. אני יכול בעצם לבנות עוד אחד, חכו רגע. נראה לי שאני יכול לבנות עוד אחד. כן, אני יכול לבנות עוד אחד. אז בואו נבנה רגע עוד אחד. יופי. ובילד. זה אנחנו רגע נזרוק על הרצפה. לא יודע למה הוא זרק את זה כל כך... כל כך... למרחק. טוב, אז יש לנו משהו, דבר כזה. מכאן אני רוצה לראות איך אני... בונה רצפה. אין לי מושג. אוקיי, אני לא אתעכב על הדבר הזה, חברים. אני אבדוק מחוץ למצלמה איך לעשות את זה. או שאם אתם יודעים איך אני יכול לייצר רצפה, כאילו רצפה שטוחה, שאני יכול לשים את זה על מה שבנינו, אז תרשמו לי בתגובות של הסרטון הזה, ואז לסרטון הבא אני כבר יוכל... לחקור את זה או להשיג את זה בשביל להתחיל לבנות רצפה. מה שאני אעשה בינתיים, בגלל שאני רואה שגם עוד הפעם מתקרב לילה והכל, מה שאני אעשה, אני אחזור לבייס קודם כל, אני אשים את ה... אני אקרא לזה פלנקים, מה שאני מחזיק, למרות שזה לא כל כך נכון לקרוא לזה פלנקים, אבל אני אקרא לזה פלנקים כי זה קצת יותר חזק מגראס. נקרא לזה פלנקים, כן. אז אני אשים את זה שם שיהיה לי לבנייה בהמשך. אני אשים את זה איפה שהבסיס. אז בוא נשים את זה כאן. נזרוק את זה לפה. מעולה. מה שאני עכשיו רוצה לעשות, אני רוצה רגע להגיע לבורגול, אני רוצה לראות מה משהו להציע לי מבחינת משימות וכאלה. אני אדבר איתו והכל, שם אנחנו נסיים את הפרק. בפרק הבא אנחנו נתחיל לעשות את המשימות והכל, וטיפה נתחיל להתקדם כמו שצריך, כי הפרק הזה לא כל כך התקדמתי הרבה. לפחות למדתי איך להכין את הרצפה, אז יש לנו כבר התקדמות ממש טובה. טוב, אני אשים את האנט קלאב עליי. במקרה ונותקף וכאלה. יודע שיש פה... הכבישים. אז אני צריך להיזהר. למרות שאם אני לא טועה, נראה לי הכבישים... הם יושנים בלילה, אני חושב. לא הבנתי במה נתקעתי, זה הדבר הזה. ופתאום ראיתי את זה עף לי לתוך הפרצוף. מה שכן, בהמשך, אנחנו צריכים לבנות את
את הדבר הזה, אני כבר רגע יראה לכם. אני אפילו יכול יחסית לבנות את זה כבר אולי בפרק הבא, אם אני אצליח... כן, אני יכול לבנות את זה. קודם זה סאפ קצ'ר. אנחנו צריכים בסך הכל אקורן וראש של אנט שיש לי. ומה שאנחנו עושים, אנחנו יכולים לבנות מתקן כזה, שאני יכול לשים אותו כאן על הרצפה. ואתם רואים שיש את הסאפ הזה? אז במקום כל הזמן לשבור אותו וכאלה, אני יכול לשים מתקן כזה, והוא פשוט יטפטף לאט לאט לתוך המתקן. ואני יכול כל פעם לבוא ולקחת את זה, אז זה ממש מגניב. בואו ניכנס לכאן, נדבר עם מיסטר בורגול. נראה מה הוא יציע לי. אני חושב שיש לי את הצ'יפ הזה להביא לו משהו, לא? אני כבר לא זוכר כל כך. לא יודע אם כבר נתתי לו את זה או לא נתתי לו את זה. גם בואו נראה מה אפשר לחקור כאן. לא, שום דבר. אוקיי, שלום בורגול. אגב, אתם אמרתם לי שיש פה משהו שלא לקחתי. כבר לפני הרבה מאוד זמן רשמתם לי שליד בורגול יש בעצם צ'יפ. ומשום מה בחיים לא ראיתי את זה. אז אני סוג של יצאתי מטומטם, כי הייתי פה כבר הרבה מאוד זמן ואף פעם לא ראיתי את זה. רק כשאמרתם לי אז כבר הסתכלתי על זה. בכל מקרה, בואו ניכנס לכאן. בואו נראה מה הוא מציע לי. What should I be doing now? זה מה אני אעשה? I have some questions. Do you have any work for me? זה אחר כך. I'll trade. לא. בואו נעשה קודם כל את זה. I found the Burgle chip. You know in prison they call fries chips. Crazy, huh? אוקיי, הכניס את זה לראש שלו. Is there anything else I can help you with? בוא נשאל אותו את זה אולי. Thinking about it, why don't you work on building a bigger base first? It seems like the insects in the yard have been getting a little riled up. Okay, I got you. Looks like you still have questions. כן, עדיין יש לי שאלות. אז קודם כל, מבחינת הסיפור אתם רואים שאין לי התקדמות בסיפור. אז הוא מציע לי בינתיים לבנות בסיס. זה מה שאני... יעשה עוד מעט. I have some questions about you. A question about me? I'm flattered. לא, אני לא רוצה לשאול אותו שום דבר. חשבתי אולי יש לי משהו מעניין לשאול אותו, ראיתי בשאלות שזה סתם שאלות מטומטמות, אז אני פשוט לא רוצה להתעסק עם זה. I have some questions, I have some science questions. As acting science manager, I am happy to answer your questions. You look like you still have questions. Is there anything else I can help you with? בוא נראה אם אני יכול לעשות טרייד ל-raw science. If you have any extra raw science, I'd be happy to trade you for it. אוקיי, בוא נראה מה אפשר להשיג. אני לא יצא לי הרבה לבדוק את הנושא הזה פה כאן, אז אני לא ממש יודע מה אפשר להשיג. קודם כל זה רוצה ממני הרבה מאוד סיינס. יש פה הרבה דברים ש... אפשר להשיג, אני לא יודע בדיוק מה זה עושה. את כל אלה אני לא אקרא כי גם ככה אין לי בשביל זה שום דבר, אבל... צ'יפ אנלוקס. למשל בואו נראה את זה. זה למשל, מה זה? A collection of new ideas to display in the sign frame. זה לא מעניין אותי כרגע, סתם כל מיני כנראה סימנים שאפשר לשים בתוך העמודים האלה. לא מעניין. בואו נראה אולי את זה. Torch upgrade. A torch that been improved by the power of science. Will light your way for a very long time. זאת אומרת, אם אני משדרג את זה, אז הטורץ', הלפיד, הופך להיות לפיד קצת יותר מחוזק. ו... שיחזיק לי יותר זמן. כרגע, לא רוצה את זה. בוא נראה את זה. הלו, זה מה שהייתי רוצה. אבל לפני שאנחנו נקפוץ לזה, בוא נראה רגע מה זה עושה. An upgrade for the SCAB scanner module that allows it to detect nearby raw science. זה טוב. אני חושב לבנות את שני אלה אולי, לקחת את זה. זה סיינסט, זה סיינסט, זה לא מעניין. עכשיו בואו רגע נקרא את זה. אם אני פותח את זה, מולטי סטורי בייסס. אז עכשיו סוף סוף הבנתי איך אפשר להכין את הרצפה ואת המדרגות. אז בעצם הייתי צריך ללכת לבורגול ולדבר איתו. ולא ידעתי שאני צריך לעשות את זה.
אז אוקיי, אז בואו נראה. אז אם אני פותח את זה, אני יכול לבנות כל מיני, כאילו מה זה כל מיני? אני יכול לבדוק, לבנות מדרגות שעשויות מגרס. אני יכול לבנות רצפה מגרס. ואני יכול לבנות טריינגולר פלור. שזה נחמד, אבל אני רוצה רצפה שהיא לא עשויה מגרס. אני רוצה רצפה טיפה יותר מחוזקת שהיא עשויה... בואו נקרא לזה פלנקים, כמו שאמרתי לכם. אבל בואו נעשה קודם כל ביי לזה. אולי אני צריך לשדרג את זה, ואז לשדרג עוד הפעם. אוקיי, אז... בניתי את זה. אם אני יוצא, ואני נכנס עוד הפעם אליו, You extended Burgos Swap Shop. Always happy to see a repeat, cause if you have any extra rock... בוא נראה מה אני יכול עכשיו לעשות. Pebbled foundation, a solid level foundation upon which to build. או, זה כבר עשוי מקליי. זה נחמד. זה מה שרציתי, זה טוץ'. פולט סייד גייט. סטודי וול. סטודי וול. ווינדוד סטודי וול. heavy duty single held with steam foundation. אז אפילו קצת יותר חזק. twice as tough as a standard grass wall. a corn shovel upgrade. יש פה מלא מלא דברים שאפשר לפתוח. הבעיה שאין לי הרבה raw science. אז אני חושב שאני אשדרג את זה. כי ככה זה ייתן לי בעצם אינדיקציה איפה נמצא עוד raw science שנמצא בסביבה שלי, ככה שאני אוכל לא לפספס את זה. אני חושב שזה יהיה קצת יותר אפקטיבי כרגע. אז בואו נבנה את זה. Grass, you unlocked recipe, grass stairs. אוקיי, אז בואו עכשיו נבקש ממנו משימות. Three bold quests arrive each day. מה שתגיד. אנט קלאב. קראפט אנט קלאב. אם אני אכין אנט קלאב, זה ייתן לי 250 raw science. הנטר בי. קיל, בעצם להרוג 5 בי. אני יכול לקחת את זה. זה להרוג את הדבורים האלה. למרות ש... אני לא יודעת כמה זה, כמה אני אוכל להרוג אותם, כי אם אני אתקוף אותם אולי הם יברחו, אני לא יודע, אני רוצה לבדוק את זה. בוא נעשה אקספט. בוא נעשה בעצם אקספט לכל אלה. לכל השלושה המשימות האלה, ואני אנסה להשלים אותם. גם ככה אין לי עוד משימות אחרות, אז ככה לפחות תהיה לי שלושה משימות. אז קודם כל אחד... רגע, ניתן לו טיפה להתעדכן, חכו שנייה. יופי, מעולה. טוב, אז המשימה הראשונה שמופיעה לי זה להרוג דבורים. אנחנו נהרוג דבורים. אוקיי, יש לי, אתם רואים שיש לי עכשיו איפה שהחיים שלי והאוכל והכל, מופיע לי את הסימן של ה-Raw Science, וזה אומר לי שיש לי פה Raw Science בסביבה. ולמשל פה אני מתרחק. אז הרוס סיינס גם מתרחק. Oh my god. אוקיי, מפחיד. מפחיד ביותר. אני מקווה שאני לא יותקף עכשיו. אני יכול רגע להכין טורץ'. לא יודע אם יש לי מספיק מצרכים עליי. קראפט, בוא נעשה טולס, טורץ', אני צריך את הקרוד רופ. טוב, לא נתעכב על הדבר הזה, אני פשוט ירוץ כמו משוגע. קודם כל, דבר ראשון, לברוח פה מהאזור של הכבישים. מה שחשוב לי עכשיו חברים זה לחזור הביתה. ואפשר להגיד שחזרתי הביתה, שום דבר לא... קפץ עליי, אף אחד לא קפץ עליי, שום דבר לא הפחיד אותי. מעולה.
אני צריך להפעיל את הלנטרן כאן, שיעשה לי ככה אור נחמד שסוף סוף אני אוכל לראות. נאכל קצת פטריות. מעולה. טוב, אני חושב שאני אסיים פה ליום, ובפרק הבא אנחנו כבר נצא למשימות. נשיג קצת רו סיינס, נחזור לבורגול ונוכל לחקור עוד דברים. בינתיים רגע אני יוצא שנייה לראות מה זה עשה לי כאן. גראס פלור. אז אני יכול להתחיל לבנות בסיס כעיקרון שעשוי מגראס. אני יודע שיש פה גם את הסקפולדינג, אני יודע שיש פה גם קליי. אני לא רוצה לחכות יותר מדי, אני אבנה בינתיים את הבסיס הזה, אני אשדרג אותו. אחר כך שאנחנו טיפה נתקדם יותר במשחק, ויהיה לי כבר הרבה קליי והכל, אז מקסימום אני אבנה עוד בסיס. בינתיים אנחנו נבנה בסיס שעשוי מגרס, ואני בונה את זה גם באזור שאין פה כל כך מפלצות, יותר נכון אין פה בכלל מפלצות באזור, אז לא ממש משנה לי ממה אני בונה, העיקר שיהיה לי בסיס, העיקר שיהיה לי קירות, רצפה, דלתות, חלונות, זה מה שחשוב. ואנחנו כמובן נוכל כבר לבנות את זה בפרק הבא. אני רוצה אולי מחוץ למצלמה טיפה לעשות מצרכים שאני טיפה אוכל להתקדם קצת יותר, אבל נראה בדיוק איך זה יתקדם. בכל מקרה חברים, אנחנו נסיים פה ליום. תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.